מפני שבשיעורים הקודמים דיברנו על אחרית הימים, מה יהיה המצב, איך תהיה הגאולה, מה הסימנים, דברים לא מעודדים בהחלט. אבל בואו נראה היום דברים מאוד מאוד מעודדים. בהתחלה דיברנו מה יהיה, אבל איך להינצל מכל זה? מה התרופה למחלה הזאת? לצאת מהגלות? להינצל מחבלי משיח? ממלחמת גוג ומגוג? איך להינצל מכל זה? יש לנו כאן בפרק, בהמשך הספר שומר אמונים, זה הספר שאנחנו מדברים עליו כבר, זה השיעור הרביעי. פרק כ"ה מדבר על העניין הזה, איך אנחנו יכולים לעזור לעצמנו, לתת את עצמנו, את נשותינו, בנינו, בנותינו וכל הנלווים אלינו, בעזרת השם כל עם ישראל, אבל לפחות, את עצמנו לפחות, מינימום. אומר לנו כאן הרב בפרק כ"ה, שומר אמונים, דרוש האמונה, דרוש האמונה, פרק כ"ה. לכן עכשיו, קודם ביאת המשיח, קודם ביאת משיח צדקנו, התיקון דייקה. אמרנו שמה הגורם, מה הסימן, שירדו לשער החמישים, דיברנו בשיעור הקודם, ירדו לאפיקורסות, למינות. אז מה התיקון? לעמוד נגד המינות והאפיקורסות, וזה תיקון הדור. זה התיקון. ובזה מוציאים, כאן נכנס קצת בסוד, ניצוצים קדישים משער הנון, קצת רמזנו את זה בשיעור הקודם, שיש קדושה בשער הנון, אבל זה נמצא בתוך הטומאה. אז בשביל לגאול את זה, אנחנו צריכים להתחזק באמונה. ומי שיפה אמונתו ביותר, באמונה פשוטה דייקה, גורם תיקון הדור, ולהמעיט הרבה צרות מישראל הקדושים. כי על ידי אמונה פשוטה של בר ישראל, הגם איש אחד מציל באמונתו הרבה נפשות מישראל, הגם שלא נודע לו. זאת אומרת, יכול להיות יהודי אחד, כמו שאומר הנביא, צדיק באמונתו יחיה. ייתכן יהודי אחד, שהוא יתחזק מאוד מאוד באמונה פשוטה, בלי אמונה עם פלפולים, פשוט. יש בורא לעולם, והוא הבעל הבית, והוא המנהל, ואני כל דבר שאני רואה בעולם, אני לא רואה כלום, אני רואה רק את בורא עולם. אני לא רואה אנשים שפגעו בי, שעשו לי כך, או עשו כך, או זה המחבלים, או זה החיזבאללה, או שזה החמאס, או שזה אובמה, אני לא רואה אף אחד. אני לא רואה רק את בורא עולם. הוא זה שמשחק עם הבובות, עם התיאטרון בובות, עם החוטים, הוא זה שמשחק בורא עולם, אני רואה רק אותו. הם עומדים, רק מקדימה, הם רק השחקנים שבעולם שם אותם מולי לנסות אותי לבדוק מה אני רואה, האם אני רואה את האובייקט, האם אני משקפופי עם ראייה קצרה, כן? אני רואה רק 2 מטר, אני רואה רק את הבובה שמולי, אני אומר, חושב שהבובה היא פועלת, לא נכון, הבובה לא פועלת, יש מישהו מאחורי הקלעים שמפעיל את הבובה. יש בורא עולם לכל דבר שקורה בעולם, כל מה שאנחנו עוברים בכלל ובפרט. דברים כללים של עם ישראל, וגם בכל אחד, בענייניו האישיים, כל פלוני עשה לך ככה, והיא עשתה לך ככה, וההוא עשה, אין, אף אחד בעולם, יש רק בורא לעולם, זוהי האמונה הפשוטה. אני כל דבר חוזר לבורא עולם, ריבונו של עולם, אתה, זה לא הוא, זה לא השכינה, זה לא האחות, זה לא הדודה, זה לא ההוא מהעבודה, זה אף אחד, זה אתה. אתה עושה לי את הכל, אתה רוצה שאני אתקרב אליך יותר, אני אתפלל אליך יותר, אני אמין בך יותר, אני אמין יותר תורה, אני אתקין את המעשים שלי, אני אעשה, זה מה שאתה רוצה, זה מה שאתה מרמז לי. זו אמונה פשוטה. אז ייתכן אחד כזה, שהוא מונע פיגועים, פתאום שומעים שהיה פיגוע פה, היה פיגוע, ניצלו אנשים, בדיוק במקום היה עבר איזה חייל, בדיוק עבר במקום איזה איש יסם, בדיוק עבר אחד עם נשק, וכו' וכו', בדיוק הם חשבו שזה משטרה והם ברחו, המון ניסים ונפלאות אנחנו רואים ביום יום. ייתכן שהכל בזכות צדיק באמונתו יחיה, לא רק שהוא יחיה, הוא מחיה גם את אחרים. בזכותו, הוא עושה את כל ההצלות האלה, מונע את כל המחלות והאסונות. והתאונות,
והוא מתנחם, והוא בעצמו חושב שאני כלום. אני אפס אפסים, אני קטנתי מכל החסדים והאמת. הוא מרגיש שהוא כלום. הוא אפילו לא בורג קטן במערכת. הוא אפילו לא מרגיש שהוא בורג. בורג אולי, בורג, בורג זה גם משהו. אבל הוא לא מרגיש אפילו שהוא בורג. הוא כלום. הוא כל כך מקטין את עצמו. הוא לא יודע שבורא עולם מחזיק את העולם, את עם ישראל מציל בזכותו. וזה ייתכן, יכול להיות אני או אתה או את, כל אחד יכול לזכות. פה לא מחפשים להיות גדול בתורה, זה עוד עניין להיות גדול בתורה, זה חשוב מאוד ללמוד תורה ולדעת תורה. אבל כרגע, למצב העכשווי, אנחנו צריכים אנשים חזקים באמונה, ודאי שצריך ללמוד תורה בשביל להתחזק באמונה ולא להיכשל בעבירות. אבל יחד עם לימוד התורה, יחד עם התפילות, יחד עם גמילות חסדים, הדבר החשוב זה להתחזק באמונה פשוטה ותמימה. ועכשיו מתגבר ספקות האמונה, חס ושלום, בליבות ישראל. כי כל כוחו של קליפת עמלק, כן, קליפה זה סוג של טומאה, שהיא נלחמת בנו במשך כל השנים, והיא מתגברת לקראת הסוף. ללכוד עכשיו זר הקודש, יהודים זר הקודש, ליתן ספקות בליבות ישראל הקדושים, והתקרות האמונה, מכניס ספק, יש בורא לעולם, אין בורא לעולם, אולי הנוצרי הזה צודק, אולי ההוא שמאמין בפסל שם בתאילנד או בהודו, אולי הוא צודק. מכניס ספק בתוך הלב, ספק זה עמלק. פעם לא היה, פעם כל יהודי היה מאמין פשוט, לא צריך הוכחות, לוגיות, לא לוגיות, אנליטי, לא צריך את כל זה. קיבלנו מאבותינו, ינקנו עם החלב של האמא, ינקנו את האמונה הפשוטה. בבית היה סבא וסבתא ודיברו אמונה פשוטה. הייתה לנו אמונה גם בלי שלמדו אותנו את זה. לא היה צריך ללכת לבית ספר או לאיזה סמינר, שאנחנו נדע שאנחנו מאמינים, צריך הוכחות. הרי הוכחות אפשר להפיל גם כן, אפשר גם להקשות כמו שעושים היום. יש נוצרים, הקימו אתר שהם ירחם, שהם מפילים, מנסים להפיל על ידי שקרים, עושים שקרים ומפילים את כל מיני הוכחות של רבנים גדולים שמדברים אמת, הרבנים מדברים אמת, זה כתוב בספרים מה שהם מדברים, ועל ידי שקרים תופסים אנשים פשוטים, תמימים, שלא מבינים, שומעים פה, שומעים שם, חושבים שהם תותקים, חלקם נכנסים לספקות. אבל מי שיש לו אמונה פשוטה, כמו שהייתה לנו, לאבותינו, אף אחד לא יכול להפיל אותו, אף אחד לא יכול להזיז אותו. הוא קיבל את זה מהבבית, מהסבא, מהסבתא, מההורים. אין אצלו ספק, הוא לא צריך הוכחות אפילו. כל דבר שבנוי על הוכחות, אפשר גם להפיל. אבל אם זה בנוי על אמונה פשוטה, אי אפשר להזיז את הבן אדם. הוא אומר, תעזוב אותי, אני לא מבין, אין לי ראש, אין לי שכל, אני לא מבין כלום, אני יודע שאני יהודי, מאמין, ירא שמיים, אבא שלי היה כזה, סבא שלי היה כזה. עזוב אותי, לא מעניין אותי. לא רוצה לשמוע הוכחות ולא כלום. כאשר אמר רבנו הקדוש בעל אור המאיר, מה אמר בצדיק הזה שכתב ספר שנקרא אור המאיר? היה אדמור קדוש של הרבה חסידים באירופה קודם פטירתו, וגם כמה צדיקים אחרים גם אמרו את זה. מה הם אמרו? שקודם ביאת המשיח, שיהיה במהרה בימינו אמן, יתרבה אמינות. הרבה אמינות, הם לא האמינו, פעם כולם היו ירא שמיים, ואותו צדיק אז, לפני 150-200 שנה, מה אמר? שיהיה אפיקורסות, יהיה אנשים שיהיו אתאיסטים. מי חלם שיהודים אתאיסטים שלא מאמינים? מי חלם שיהיה מצב כזה בעם ישראל? אבל הוא אמר, זה לא רק היהודים הפשוטים, שמשופרה דשופרה, הכוונה אנשים הכי משובחים שבמשובחים, הצדיקים. יזדרק מפיהם דברי מינות רחמן לצד, גם מתוך פשט צדיקים עלו לצאת כל מיני דיבורים, זה השפעה של הטלוויזיה, השפעה של הרדיו, השפעה של העיתון, השפעה של הפוליטיקאים, אם זה מה שמדברים ברחוב, הירי שמיים, אם הוא יוצא לרחוב ושומע פוליטיקה, אז גם ממנו יצא כל מיני דיבורים כאלה, בלי כוונה, הוא לא מתכוון, הוא משוגג, בצחוק, יצא גם מהפה שלו דברים שקשורים לאפיקורסות ומינות ופוליטיקה. והראה על תלמידיו, והוא הרב הזה אמר לתלמידים, אתם כל אחד פה צדיק, אה? ואמר, שופרה די שופרה, אחד כמוכם, משובח כמוכם, יכול לצאת מהפה שלו, יתפוצץ מפי אמינות, והאפיקורסות רחמנה, אם לא תיזהרו, זה מה שיקרה לכם גם כן. אין ביטחון, אין ערובה לאף אחד שישאר צדיק עד הסוף. חייבים כל הזמן על אש גבוהה להתחזק באמונה כדי לא ליפול לפוליטיקה הזאת שאומרת הוא אמר והוא אמר והוא דיבר והוא אמר שיהיה ככה ונעשה ככה ואז לא יהיה ככה ונסגור את הכבישים ונשים חיילים, נשים משמר הגבול, נשים טנקים, נשים... צריך לעשות את זה. אבל למה הדיבורים האלה שאנשים מתחילים להאמין שזה מה שיביא את הישועה? אנחנו רואים שזה לא מביא את הישועה במצב והולך ומתדרדר. יש כאן עוד גרסה, אני אדלג על זה. עוד מכתב של הרב, שכותב אותו דבר ממילים אחרות. יש לנו כאן צדיק שאמר, רבנו הקדוש מריז'אן, כן? שהאמונה תהיה כל כך קשה,
יהיה קשה, אנחנו חושבים, אמונה זה קל, זה כל כך קשה להיות מאמין, יהיה כמו לעלות על כותל גבוה, איזה קיר, בלי סולם, בלי מדרגות. זה מהקרבים, אנשים, יסמניקים אולי, אנשים שעוברים כל מיני חיילים קרבים, מלמדים אותם לטפס על קירות, אבל עד גובה מסוים, אי אפשר הרבה כותל קיר גבוה, וגם המומחה ביותר, הקרבי ביותר, לא יכול לטפס על קיר גבוה. ככה יהיה קשה, כמו שקשה לטפס על קיר גבוה, בלי סולם, בלי חבל, ככה יהיה קשה להחזיק באמונה באחרית הימים. לכן אנחנו מדברים אמונה, לא בשביל שאנחנו נהיה חזקים. והצדיק מסדיגורה, יש לנו שם שלו כאן, הרב הקדוש רבי אברהם יעקב, שמע מאבא שלו, הרבי מרוז'ין, שגם דיבר על זה, שזה יהיה קשה אמונה כמו לעלות על קיר, אבל אמר עוד דבר, שמע מהבנים שלו, מאחד מהצדיקים, שאם ירצה בזמן האחרון, בקוותה נמשיכה בדור שלנו, דור הגאולה, אז אם ירצה יהודי אחד לקיים מצווה, הוא רוצה לקיים מצווה, יהיו לו כל כך הרבה הפרעות, כל כך מניעות, כאילו יש כאן איזה עגלה עם ארבע סוסים שמושכים אותו ולא נותנים לו ללכת לקיים את המצווה. איזה קשיים. אז איך נזכה לקיים את המצווה? אנחנו תמיד צריכים להיות חזקים באמונה. יש בורא לעולם, וכל ההפרעות האלה, הסוסים, השכנים, האישה, הבעל, ההורים, החברים, מהעבודה, כל אלה שמדברים, מפריעים, זה שום דבר. יש בעל הבית לעולם. אם אני אתחבר אליו, אני אבטל את רצוני מפני רצונו, אני את הרצון שלי אשים, איך אומרים, בפח זבל, אשים בצד, ואני אעשה את רצונו, אז הוא יבטל את רצון אחרים מפני רצוני. הוא יבטל את הרצון שלהם, הם רוצים להפריע לי, הרצון שלהם יתבטל, כולם יתבטלו. כי יש לי רצון אחד, חזק, אבל בשביל זה צריך בהתחלה, אני צריך להיות שהרצון שלי הוא 100% רצון של התורה, אני רוצה רק מה שהתורה רוצה, אני לא מתפתל ומתפשר, אין פשרות, אני אעשה רק מה שהתורה, אם אתה רוצה שבעולם יגרום לאחרים לעשות את רצונך, תעשה אתה ב-100%, תשתדל שהרצון שלך יהיה הרצון של הבורא, הרצון של התורה, כי בעולם את הרצון שלו אנחנו לא יודעים, רק הוא הכניס את זה לתורה, בתורה אם נלמד, אנחנו נדע מה רצונו של הבורא יתברך. ממשיך בקטע הבא, והפשט הפשוט במזה, כי איך שייך לומר, הוא שואל לכאורה, איך שייך חס ושלום, צדיקים גדולים, צדיקים שהיו צדיקים, עושים בעלי מופתים, איך אמר הרב שלהם עליהם, שיהיה כזה יפלו באמונה ויכנסו לספקות באמונה? חס ושלום חסידים ויראים ידברו דברי מינות, שהם יהיו אפיקורסים, יהיו אתאיסטים, איך זה יכול להיות? רק אומר לנו התשובה לזה, כי אמונת השם הוא דבר עמוק מאוד, ואין מי שימצאנו על שלמות, קשה להשיג את האמונה בשלמות. ובדבר דק מן הדק שמהרס לפעמים במחשבתו, זאת אומרת, אם אדם חושב במחשבה שלו לחלקיק שנייה, מחשבה קטנה שלפעמים, למה השם עשה ככה? למה היה צריך לקרות כך? חבל, אוי, למה קרה כך? למה קרה? עכשיו, יש בורא לעולם, למה אתה אומר למה? כי באדם, אם היית רואה בעין, בחושת, בבורא, גם היית אומר למה? הרי בסוף בורא עולם יראה לנו את הכל, שהכל היה לטובה, ואנחנו נגיד, כן, רק ככה היה הכי טוב, אחרת לא יכול להיות יותר טוב, רק מה שהיה, מה שנעשה, זה הכי טוב שיכול להיות. אבל זה אחר כך אנחנו נראה, זה, אבל אחר כך זה לא חוכמה, זה לא קונץ, עכשיו זה החוכמה. עכשיו להתחזק באמונה, להאמין בזה, שהכל, שמה שנעשה תחת השמיים, הכל ממנו יתברך, והכל לטובה. אז נתקנה, אז למי שיש לו איזה מחשבה, אז הוא נחשב קצת באיזה מידה מסוימת, אפיקורוס, או מין, או כופר, במידה מסוימת. זה יהיה לעתיד לבוא כמעט אצל כולם לצערנו. אגם, שלפעמים כוונה של הצדיק, להמליץ טוב, להגיד דברים טובים, אבל אם מדבר דיבורים קצת שזה נגד האמונה, אז זה כבר נקרא כפירה, נקרא אפיקורסות, מינות וכו'. או יושב, תשמעו שכותב כאן, יושב, אנשים מדברים, מה מדברים? הוא מסייע עליהם, מדברי פוליטיק. זה אומר, הוא אמר כך, חבר כנסת אמר כך, השני אמר כך, החבר כנסת הערבי אמר כך, מהמפלגה הזאת אמר כך. ואתה הולך מצטרף אליהם? מה, זה מה שיקבע את גורלם של עם ישראל? אנחנו רואים שמיום כינון המדינה ועד ימינו, המצב הולך ומתדרדר. מה, ולאן הביא אותנו הפוליטיקה? האם היא גאלה אותנו? האם היא שמרה עלינו?
איפה נסתכל גם מסביב מה הולך? דאש, סוריה, הרוסים כבר פה. הרוסים רשמנו, מצפון תיפתח הרע, אמרו שזה רוסיה. אמרו ככה, אני לא יודע, אומרים ככה. כן, אני לא נכנס לנושא הזה עכשיו. אבל איפה רוסיה הייתה פעם? איך שהיה רוסיה תילחם בנו? עכשיו זה קרוב מאוד, רק חסר איזה גפור שיצית את האש. רק חסר שבלי כוונה איזה מטוס שלנו או שלהם, או איזה קרב באוויר, או בלי כוונה, יפילו איזה מטוס. רק זה חסר. שהתלקח כל המזרח התיכון. איפה מצרים יושב בשקט, אבל בוא, אם זה יתפתח, אם אנחנו נדעים, יתחיל מלחמה, שדעת שמפה יתפתח, מערב הסעודית אולי, שיש להם כל הכלי מלחמה של האמריקאים, הכל אצלם. אולי האמריקאים יתקפו משם. וירדן. ואיפה עיראק? איפה פרס? איפה איראן? איפה רוסיה? טורקיה גם נכנסת לתמונה. רבותיי, זה הולך והחגורה מתהדקת. ואנחנו עדיין חס ושלום סומכים בפוליטיקאים, סומכים על ראשי הממשלות שלנו, שהם יגאלו אותנו, חס ושלום. הוא יגאל אותנו, הוא יגאל אותנו בקרוב, בקרוב, בקרוב. רק הוא יכול לגאול אותנו. כך צריך לחיות אמונה פשוטה. אז זה מה שאומר, שמדברים סברות שיהיה כך או כך, או משיח דעתו קצת מתקוות הגאולה. הוא אומר, לא, יהיה עכשיו, אנחנו ננצח, האמריקאים יבואו לעזור, ואנגלים יבואו לעזור, ואלה יבואו לעזור. אתה ברגע הזה הבן אדם שוכח מהגאולה, כי הוא סומך על אחרים, משענת, איך אומר הנביא, מצרים, משענת הקנה הרצוץ. היה לנו פעם צרפתים עזרו לנו, בסוף הם נהפכו להיות משענת הקנה הרצוץ, היום ארצות הברית היא משענת הקנה הרצוץ. זה מה שאומר, אוזנינו שומעות, ואיננו רואות בעוונותינו רבים, פתאות, הפתאים, כמה אנשים פתאים, תמימים, המון, טענותם סומכים על חברי כנסת, סומכים על פוליטיקאים, סומכים על מדינות העולם, השם ירחם, שקריהם, צמר שערות הראש, שזה יעשה כך, וזה יעשה כך, ואם כך יהיה כך, והשם שכחו את הקדוש ברוך הוא, שהוא זה שיגאל אותנו בעזרת השם, במהרה בימינו אמן. אני רוצה לסיים כאן. יש הרבה כתוב, והמטרה שלנו שהשיעורים שלנו לא יהיו ארוכים כדי לא להכביד על האנשים. יש הרבה אפשר לקרוא, פה בדיוק זה נגמר, הפרק הזה קפה, זה הפרק האחרון שמדבר על דרוש האמונה, כל הספר עצמו, שומר אמונים, ספר קדוש, שומר אמונים השלם, יש בזה שני חלקים, זה נמצא אצלי ביד חלק א', אפשר להשיג בחנויות, שני חלקים, בקריכה אחת גם כן יש, אפשר להשיג בשתי חלקים, מי שיקרא בדברים האלה, בספרים האלה, יקרא קצת בספרי רבנו, נחמן יקרא קצת בספרי בעלי המוסר, גדולי ליטא, שדיברו דברים לפני עשרות שנים, גילו מה יהיה באחרית הימים עם כל הצדיקים, זה לא משנה איפה אתה שייך, אתה נמצא, אתה ספרדי, אתה חסיד, אתה ליטאי, לא משנה מה אתה, העיקר שאתה תתחזק באמונה פשוטה, תתחבר איזה ספר שאתה מתחבר אליו, אתה מרגיש שמדבר דיבורי אמונה פשוטים כמו הספרים האלה, כמו הספרים של ברסלב, כמו הספרים של חב"ד, כל מיני ספרים בעולם, ספרי מוסר, מסילת ישרים, לא חסר ספרים, שבט מוסר, פלא יועץ, מעלות המידות, אורחות צדיקים, מה שלא יהיה, כן? נפש החיים, רבי חיים מוולוז'ין, כל מיני ספרים, נקרוא את הספרים שמדברים אמונה, יש הרבה אמונה בספר חובת הלבבות, שם יקרא המון אמונה, יתחזק המון באמונה, דברים בסיסיים, עמוקים, רמב"ן על התורה, מבסס לנו את היהדות, את ההשקפה הנכונה. כך אנחנו בעזרת השם נתחזק באמונה תמימה ופשוטה, אבל שתהיה חזקה ואיתנה, שלא יזיז אותנו אף אחד מהאמונה שלנו, ובזכות זה נזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. ניתן להקדיש חדרי לימוד לעילוי נשמת יקיריכם או להצלחה בחיים במספר הטלפון 08-8656-884 ולזכה לביאת משיח צדקנו ולגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן.